באמת, איזה יופי. יש לי ורוד, ואני יש לי כחול. טוב, מזומני. אני אחנוק אותך, חכה. לא, אני אתפוס אותך, אני אצלוח אותך פעם. אז אפשר שגם יש דבר שלי ושל דני? אל תדאג. יש לך טלפון? אין לי. אולי אני יכול גם להוריד באפליקציה שלי. עושים אצלי את כל הסרטים. עושים אצלי את כל הסרטים. רגע, אני הולכת לסתכלים מההתחלה. הוא מלא תמונה. תמונות פה זה מתחיל. אני אשלח לו ביחד שוב. לא, כל מההתחלה זה באסה. אז אפשר לעשות... רגע, תסתכל, חכה. הייתי לך חמד. אוי, סליחה. לא, יאללה, נכנסת. איך אני נצטרך להוקטה בשביל להמשיך. איך אתה ואחותי שיחקתם במאפיקות והייתם ביחד וזה לא היה מעט. אין, אי אפשר, חכה. כי שיחקנו ביחד. אנחנו נלחמנו. זה באמת? כן, אנחנו נלחמנו נגד הכביש הגדול. דני, אפשר במחשב של לוליטה נכנסנו באותו הזמן. האמת לא בשל לוליטה, בשלך. ואתה צריך בשל לוליטה בשלך. תעשה לך עוד אחד.